הממשלה שלחים אח שחף לא מחבס על הביטחון. אתם רונים, אתם רואים את הכעס. הערפי ברחפי העולם. לא רק במולדת הערפי. החיים שלחים בסיכון. נתניהו לא ראש הממשלה שמפין איך להגין על העם שלו. תצריך לשאול ראש הממשלה שלכם מגורל האסירים של ישראל. לא ראינו אותו, לא ראינו אותו מנסה לבדוק מה קרה לאסירים. העצה שלי לשקול את השופים כעם. ולחביס ביתרון לחיות בשלום. ולחיות האחים שלנו, הפלסטינים בשלום. אתה יודע ערבית, נכון? אני לא יודע ערבית. למדתי ערבית. עברית. הממשלה שלחים. תגיד לה משהו. יאללה, שיתחקו להם במצרים. יאללה. עזיזתי בסמה. אשקורוקי על הריסלתקי בלוגה לערבייה. אוקדר מג'הודק אינתי. פיחיר מן אמרק. שעב ישראל כולו מותחד אל אן. מעל קיידה או בדונה. להזימת אלנזיין אלנאי אלדינה יעישון בג'ווארנה. תגידי, מה את צוחקת על בן אדם שמתקשה? מה אתה אומר אבל? אתה יודע מה אתה אומר? לן, אסמעי, כון הונק סלאם. אל תקלל. לקד תעלמנה הדרס ג'יידן. عليكم ان تركزوا على زعيم بلدكم وتطلبوا منه ان يفتح معبر رفح حتى يتمكنوا اخوانكم في قطاع غزه من انقاذ